אנחנו ממשיכים רוורסים בקטנה, והיום אנחנו בחלק 2, ולצערי עדיין לא הגיעו משקפיים, אבל זה מה יש. בכל מקרה, אנחנו נפתח את השיעור היום בזה שאנחנו נלמד איך לקרוא בצורה קלה את הדגלים או גר הדגלים, כאשר אנחנו מדבקים בוויז'ואל סטודיו. אז אני התחלתי פה לדבק את התוכנית הראשונה שלנו להיום, שאנחנו עומת נראה. וכמו שאתם יכולים לראות, יש לי פה את אותה חלונית שדיברנו לשיעור שעבר של הרגיסטרים, ואותנו כרגע מעניין, אותו או גר הדגלים, פה הוא למעשה מכונה כ-EFL. אוקיי? עכשיו, כמו שאנחנו למעשה יודעים באסמבלי, בסופו של דבר המספר לשעצמו אין לו משמעות, אלא לביטים שלמעשה מרכיבים את אותו המספר. כי למעשה לכל ביט וביט יש לו משמעות משלו, והוא למעשה מייצג דגל מסוים. אז במידה ואנחנו רוצים לראות דגל מסוים, אנחנו צריכים באמת להשיג את זה מאותו הרגיסטר הזה של הדגלים. השאלה עצמה היא, איך אנחנו למעשה קוראים את זה? אז היינו אולי אומרים, אוקיי, אני רואה פה שהמספרים כאן, נכון, הם באקסל דצימלי. היינו אולי אומרים, להמיר את זה לבאמת בינארי, ואז להסתכל במיקום מסוים של איזשהו ביט שאנחנו מעוניינים, לראות מה הערך. או שאולי היינו אומרים באמת, בואו פשוט נבודד ביט במיקום מסוים על ידי איזשהו מסק למיניהו, אוקיי, וכו'. אבל יש דרך מסתבר יותר קלה בוויז'ואל סטודיו, אני פשוט יכול ללחוץ פה קליק ימיני, ללחוץ על פלגס, לסמן לזה שאני רוצה את האפשרות להפעיל אותה, ואם אנחנו למעשה יורדים למטה, נוכל למעשה לראות את אותם הדגלים. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים רגע פה, השמות עצמם הם מוזרים ואולי לא מה שאנחנו מכירים, אז נוכל להסתכל פה בדוקומנטציה של מייקרוסופט, ולמעשה להבין מהו כל דגל ודגל, אוקיי? אז יש פה כמה דברים שאולי קל לזכור, למשל, אותו הקרי זה CY, אותו ה-0 זה ZR, מה שלנו פה, אותו ה-overflow זה OV, אוקיי, וכו'. אז זה לגבי זה, זה דבר שהוא מאוד נוח, ולכן אני גם כן אשאיר את זה. עבור לתוכנית הראשונה שלנו להיום, שהמטרה שלה היא ללמד אותנו לגבי if מקונן. שימו לב שהגדרתי פה את אותם האינטג'רים הללו, כלמעשה unsigned, וזאת מסיבה שאם לא הייתי רושם פה unsigned, אז הם כמובן היו signed, כי זה כברת המחדל מה שקורה. ומה שבגדול היה קורה, כאשר אנחנו מסתכלים על האסמבלי עצמו, היינו רואים כל מיני באמת התעסקות פה עם מסקים, שאני לא רוצה להיכנס לזה, כי אנחנו רוצים לשמור על האסמבלי עצמו כמה שיותר קל לקריאה, כי המטרה שלנו היא פחות לדבר על אסמבלי ויותר ללמוד על הרוורסינג עצמו. אז בואו נתחיל לראות. אז יש לנו פה את האיף הראשון, ואם הוא למעשה מתקיים, אנחנו מגיעים לאיף השני, ואם הוא מתקיים, אנחנו מגיעים לאיף השלישי, ואם הוא מתקיים, אנחנו למעשה מדפיסים אוקיי, ובכל מצב שהוא, אנחנו תמיד מגיעים פה ל-return 0, ואנחנו נראה גם כן למה זה חשוב עוד מעט. אז עברתי פה ללשונית של disassembly, כלומר אנחנו רואים את האסמבלי של הסיפור הזה, ובואו נראה איך הדברים נראים. אז זה פה אותו התנאי הראשון שלנו, שלמעשה בודק אם y שונה מ-x, זה למעשה מתורגם להוראות אסמבלי הללו. בואו נתחיל פה עם הראשונה, אז בכתובת הווירטואלית הזאת מאוחסנת אותה ההוראה הזאת שלמעשה אומרת, אנחנו למעשה ניגשים לזיכרון, לכתובת הווירטואלית הזאת, מה שאנחנו מכנים אותה כ-Y, ומעתיקים משם את מה שנמצא בתוך ארבעה בתים, כי למעשה מדובר פה באינטג'ר, אוקיי? ומעתיקים את זה לתוך אותו רגיסטר EAX. לאחר מכן, אנחנו למעשה מבצעים פה השוואה, אז בסופו של דבר, של אותו הארבע הזה שהעתקנו משם, נכון? עם מה שעכשיו אנחנו גם כן מוצאים פה כלל הזיכרון, ולמעשה קוראים שם את אותו השלוש. עכשיו, אנחנו באמת דרשנו אמנם בתנאי, שאנחנו אומרים, אם הם שווים, תמשיך לי הלאה, אוקיי? אבל אם הם לא שווים, מה שלמעשה קורה לנו, אנחנו למעשה קופצים פה על כל הסיפור הזה, ואמורים להגיע פה לאותו ה-return 0. אז, אוקיי, בשביל באמת לבוא ולקפוץ פה על כל הסיפור, אוקיי? אז זה למעשה דווקא מתבצע הפוך כביכול למה שאנחנו היום אומרים כאן. אז אנחנו אומרים, במידה ולצורך העניין, הם דווקא כן שווים, אוקיי? אז תקפוץ לי לאותה כתובת הווירטואלית הזאת שמסתיימת פה ב-96, אוקיי? שזה אותו ה-return 0 הזה. אוקיי? ככה זה למעשה התבצע לנו עבור כל הסיפור, כי ככה באמת יוכל לקפוץ פה על הדברים. אוקיי? אז עכשיו אנחנו עוברים פה ל-if הבא, שלמעשה אומר, אם אותו ה-y מתחלק ב-2 ללא שארית, אז תמשיך הלאה, אם לא באמת, עוד פעם, ל-return 0. איך הדבר הזה נראה? אז אלו אותן הוראות באסמבלי הללו כאן, וכדי טיפה לפשט לנו על הדברים, עשיתי לנו פה ציור שיעזור לנו להבין איך זה עובד. אז עוד פעם אנחנו למעשה ניגשים לזיכרון, בכתובת הווירטואלית, מה שאנחנו למעשה מכנים את הקוואי, מתיקים שם ארבע בתים, ומכניסים לתוך EAX, אוקיי? כלומר, מתיקים פה את אותו 4, אז אם פה נגיד זה
הזיכרון הווירטואלי שלנו, פה זה אותו ה-Y שלנו, אותם ארבע הבתים הללו, יש לנו שם את אותו ה-4, אנחנו מעתיקים פה בסופו של דבר, את אותו ה-4, זה לרגיסטר EAX. לאחר מכן, שנייה אחת אנחנו נדלג על זה, אני עוד שנייה אחזור על זה, אנחנו למעשה רוצים לבדוק האם המספר שלנו שהעתקנו נכון אותו 4 זה למעשה מתחלק ב-2, אז אותו המחלק שלנו נכנסנו לתוך אותו רגיסטר הזה EAX, אוקיי? כי אנחנו רוצים לבצע 4 לחלק ה-2, שעוד שנה אנחנו נראה את זה ממש כאן, אז הנה אנחנו מבצעים פה את החילוק עצמו, אותו ה-div, אוקיי? תשימו לב, מדובר פה ב-div ולא ב-id, כי כמו שאמרנו אנחנו מדברים פה במספרים שהם unsigned, אוקיי? אז אנחנו מבצעים פה למעשה את החילוק, אנחנו אומרים נכון אותו ה-4 הזה, אנחנו רוצים לחלק אותו ב-2, אוקיי? לבצע את הפעולה הזאת. עכשיו, התוצאה של הדבר הזה, למעשה יש לנו שני דברים. יש לנו מנה ויש לנו שארית. אז המנה היא למעשה 2, השארית היא 0, כלומר לנו שארית. המנה תיכנס לתוך אותו הרגיסטר EAX, והשארית תיכנס לנו לתוך אותו הרגיסטר EDX, אוקיי? ואנחנו למעשה רוצים כמובן שיהיה לנו בתוך הרגיסטר הזה לא איזשהו ערך זבל, שלא בטוח תדפוק לנו את התוצאה. ולכן מתבצע פה למעשה ניקוי של EDX פה למעלה, אוקיי? עכשיו, מה שבפועל מעניין אותנו, נכון, זה כרגע לא המנה, אלא באמת אותו השארית. אנחנו רוצים לבדוק אם המספר מתחלק ב-0 ללא השארית, אוקיי? אז אני אסמן, זה מה שכרגע מעניין אותנו. אז איך בגדול היינו חושבים שהיינו בודקים את זה? היינו אומרים את הדבר הבא אולי, היינו אומרים CMP, נכון, של מה שנמצא לי פה בתוך אותו ה-EDX, אם באמת 0, נכון? ואז באמת אם השארית עצמה היא 0, אז באמת סבבה, המספר מתחלק ב-0. הקטע זה שאנחנו לא רואים פה את אותו ה-CMP, אז אנחנו רואים פה בכלל את אותו הטסט, אוקיי? בסופו של דבר, למה זה למעשה לא ה-CMP, אנחנו רואים פה את אותו הטסט? כי זה יותר מהיר, אוקיי? אבל בפועל זה מבצע את אותו הסיפור. למה? כי למעשה מתבצע פה אותו טסט הזה, זה כמו להגיד end, אוקיי? של מה שאנחנו עושים פה עם רגיסטר בעצמו. זאת אומרת שאנחנו למעשה בודקים אם יש שם למעשה 0. מה שכן גם, זה אפילו לא מאחסן לנו את התוצאה עצמה ברגיסטר. זה יותר מהיר גם בגלל שאנחנו למעשה לא מספקים פה את אותו הארגומנט הזה. אוקיי? זה לגבי זה, ועוד הפעם, כמו שאמרנו, זה הולך למעשה הפוך עם מה שאנחנו אומרים, כי במידה ולצורך העניין זה לא מתקיים, במקום שאנחנו נמשיך פה הלאה, אנחנו למעשה קופצים פה לריטרן 0, אז עוד הפעם, במידה ולצורך העניין, יש לנו פה שארית, מספר לא מתחלק ב-0, ואז אנחנו קופצים פה ל-96 לאותו ה-return 0. בכל מקרה, בואו נזרום ונגיד שזה באמת כן מתחלק, כמו שבאמת בדוגמה שלנו. אז אנחנו למעשה בודקים אם y שווה ל-4, פה אין הרבה מה להסתבך, מעתיקים פה את אותו ה-y, אוקיי? או יותר נכון קוראים. ומשווים אותו ל-4, במידה וזה לא מתקיים, אוקיי? אז עוד הפעם אנחנו מבינים איך הוא קופצים לכאן, במידה וזה מתקיים, אנחנו מבצעים פה את אותו הפרינטף שאני לא הולך לחזור על זה כי דיברנו על זה שיעור שעבר. פתחתי את ה-EXE שלנו בעזרת העידה ונכנסתי פה למצב גרפי. בואו נלמד איך אותו ה-IF המקורן הזה למעשה נראה. אז קודם כל בואו נתאר את ה-IF הראשון שלנו, ואם אנחנו למעשה מסתכלים זה נמצא לנו כאן, אנחנו מעתיקים את מה שנמצאנו בתוך Y ל-EAX, משווים את זה ל-X, וכמו שלמעשה אמרנו לכל אורך פה התנאים, נכון, במידה ולמעשה תנאי לא מתקיים, אנחנו למעשה מדלגים על כל הדברים, ומגיעים פה לאותו ה-return 0, זאת אומרת, שעוד פעם, כאנחנו מסתכלים כרגע מהצד עצמו של האסמבלי, אז אנחנו למעשה אומרים, אם התנאי הזה מתקיים, שזה למעשה הפוך, ממה שאנחנו למעשה דרשנו, זאת אומרת, שאם לצורך אנחנו אומרים ש-x שווה ל-y, אז תקפוץ לי למעשה לכאן. אז דווקא שזה לא מתקיים, אוקיי, שמבחינת האסמבלי עצמו זה כן מתקיים, זה דווקא יהיה בצבע ירוק ולא בצבע אדום. אז אנחנו יכולים לראות, במידה והתנאי הזה למעשה מתקיים, או התנאי שאנחנו למעשה דרשנו לא מתקיים, זה בצבע ירוק, ואנחנו מגיעים פה לאותו ה-return 0, אתם יכולים לראות אותו ה-label הזה, נכון, הוא גם פה, גם פה, גם פה, בסופו של דבר אתם יכולים לראות זה אותו ה-return 0. אז במידה וזה כאן, אתם רואים זה ירוק, אנחנו למעשה מגיעים לכאן, אבל במידה והתנאי הזה לא מתקיים, זאת אומרת ש-x y למעשה לא שווים מה שאנחנו למעשה מדרשנו פה, אוקיי? אנחנו מגיעים פה עם אותו החץ האדום, ואנחנו נכנסים פה ל-if הבא, אוקיי? ואותו הדבר לכל השאר, אתם רואים גם כן פה, אם הדבר הזה למעשה מתקיים, אנחנו קופצים פה לאותו ה-return 0, אם זה לא מתקיים, שזה אומר שהתנאי שלנו כן מתקיים, אנחנו קופצים פה לאדום. אתם יכולים לראות איך הדבר הזה מתנראה, איך הוא כזה מקונן וכל הדברים. כמו שאמרנו, כל הדברים אצלנו במקרה של הדוגמה שלנו מובילים פה לאותו ה-return 0, ומה שכן מעניין, לגבי אם באמת כל התנאים שלנו למעשה התקיימו וגענו פה לאותו ה-printf, אוקיי? אז נכון עכשיו, אחרי שהתנאי הזה למעשה מתקיים, הוא היה התנאי האחרון. בכל מקרה, בקרת התוכנית תמשיך ותזרום למעשה לכאן.
שלעצמה אז איזה צבע זה יקבל. במקרה הזה, אז אתם יכולים לראות, כן, פה למעשה תנאי, אם אנחנו מסתכלים פה על החלק הזה האחרון, אתם רואים שזה התנאי האחרון למעשה יתקיים, ויש לנו פה אותו הפרינט-אף, בקרת התוכנית בכל מקרה ממשיכה הלאה, וזה בצבע כחול, אוקיי? ואנחנו עוד הפעם מגיעים פה לאותו ריטרן 0. נעבור לתוכנית הבאה שבעזרתה נלמד בקשר לאותו הסוויץ' הזה. אז יש לי פה מקרו נעם, אוקיי, ואתם יכולים לראות שהוא 3, ואנחנו עושים את הסוויץ' עליו. אז מה שאנחנו למעשה בודקים פה, מקרה ראשון, האם נעם הזה הוא למעשה 1. התשובה עצמה היא לא, ולכן אנחנו למעשה מדלגים פה, ואנחנו מגיעים למעשה לבדיקה הבאה. אז האם נעם שווה ל-2, גם כן פה זה לא, אז אנחנו מדלגים למעשה על זה, ומגיעים פה לדיפולט, ולמעשה מבצעים את מה שיש לנו כאן. ומתפס לנו על המסך שזה לא 1 ולא 2. עכשיו, אם אותו הנעם הזה לא היה 3, נגיד היה לצורך העניין 1, אוקיי? אז כאשר היינו למעשה מגיעים לכאן, אז זה היה באמת מבוצע, ואנחנו יכולים לראות שיש לנו פה התפסה על המסך של 1, ואז יש לנו ברייק. אותו הברייק הזה בסופו של דבר מוציא אותנו מהסוויץ' ולמעשה מגיעים פה לאורך העוקבת שזה אותו ה-Return 0. נכנסתי פה ללשונית של Disassembly ונוכל לראות את האסמבלי עצמו עבור אותו הסוויץ', אז אנחנו עושים סוויץ' על נאם, תזכרו שאותו הנאם הזה הוא למעשה מקרו, ולכן אנחנו רואים פה את אותו ה-3, זה אותו הנאם שלנו. אנחנו פה מקצים בהוראה הזאת מקום עבורו על גבי המחסנית, 4 בתים, וזה יוחסן במקום הזה שכאן, ואז למעשה נוכל לבצע השוואות. אז אנחנו במקרה הראשון שלנו, אנחנו אומרים שאנחנו ניגש פה לאותו מקום שקצינו למחסנית איפה שיש אותו הנעם הזה ובודקים האם באמת זה שווה ל-1. אז הנה אנחנו באמת ניגשים לשם, אוקיי? יש לנו שם את אותו ה-3 הזה, אנחנו בודקים אז אם 3 שווה ל-1. ותשימו לב, איך שלמעשה מבנה פה למעשה בנוי, זה ממש ככה תנאי אחרי תנאי אחרי תנאי, זה גוש של תנאים. ולמעשה, להבדיל ממה שראינו קודם לכן עם איפה מקונן, פה זה יוצא שהקפיצה המותנית למעשה עולה בקנה אחד עם מה שאנחנו למעשה בודקים, אתם יכולים לראות. אנחנו באמת דורשים בבדיקה פה שאם נם שווה ל-1, אוקיי? ואז גם כן פה בקפיצה עצמה המותנית אנחנו אומרים במידה והוא שווה ל-1, תקפוץ לי לכתובת הווירטואלית הזאת, וכנראה זה מה שאנחנו אמורים פה לבצע. אז יהיה הקריאה עצמה לאותו הפרינט-אף הספציפי הזה שכאן. אז בואו באמת נוודא את זה, אותו ה-83, אתם יכולים לראות, הנה הוא פה, אוקיי? וזה אותו הקוד של קייס 1 שאמורים למעשה לבצע. עכשיו אנחנו יודעים שבהתחלה עצמה יש לנו פה את הקריאה עצמה של פרינטף, אנחנו כבר מכירים את זה. השאלה עצמה לגבי ברייק, מה למעשה קורה, אז אמרנו אותו הברייק למעשה מוביל אותנו, שאנחנו נוצאים מהסוויץ' ומגיעים פה להוראה עוקבת, שזה אותו ה-Return 0. אז אותו הברייק הזה, אוקיי, כנראה הכתובת הזאת עם AE בסוף אמורה להוביל אותנו ל-Return 0. בואו נוודא אם באמת נכון צדק. בכל מקרה, אז במידה והתנאי הזה למעשה לא מתקיים, אנחנו מגיעים פה לדבר הבא. זה מה שעובד בדיוק על אותו רעיון, זה 1 ל-1 כמו שראינו קודם לכן, רק למקרה הבא. אבל תשימו לב, המקרה האחרון, אוקיי, אם זה גם כן לא מתקיים, אנחנו מגיעים פה לדיפולט, הדיפולט מתקיים בכל מצב. זאת אומרת שאין לנו פה קפיצה מותנית, אלא ממש ג'אמפ רגיל, אוקיי? וזה בכתובת הווירטואלית הזאת, A1. ואתם יכולים לראות, אנחנו מגיעים פה לאותו הפרינט-אף שזה באמת לא 1 ולא 2, אוקיי? ואז אין לנו פה משהו אחר, אנחנו פשוט מגיעים פה ל-Return עצמו. פתחתי פה את אותו EXE שלנו בעזרת העידה, ועכשיו אנחנו נראה במצב גרפי איך למעשה אותו הסוויץ' שנראה. מה שכן יהיה לנו נחמד, כמו שראינו קודם לכן, ווידינו את זה שהקפיצות המותנות למעשה עולות בקנה אחד עם אותם התנאים שאנחנו הצבנו, זאת אומרת שמה שאנחנו באמת רואים ירוק, זה גם כן מה שאנחנו התכוונו עליו למעשה בתנאי שכתוב בתוכנית ולא ההפך. אז בכל מקרה, בואו נתחיל לראות. אז הנה פה אותו הנעם, נכון, אותו השלוש הזה, מוצב לנו בתוך אותו המקום שהוקצה לו על גבי המחסנית, ומתחילים פה עם הקייס הראשון שלנו. אז אנחנו למעשה בודקים, האם באמת אותו הנעם הזה שווה ל-1, במידה וכן, אנחנו למעשה קופצים פה לאותה התווית הזאת שכאן, אוקיי, שעוד הפעם יש לנו שם את אותו עניין של הפרינט-אף, ולמעשה את אותו הברייק, ונכון, אז אותו הברייק למעשה אמרנו שזה פשוט ג'אמפ לאותו ה-Return 0, אוקיי? אתם יכולים לראות, כל הדרכים בסופו של דבר מובילות לנו לאותו ה-Return 0 הזה. עכשיו במידה וזה לא יתקיים, אוקיי? אנחנו למעשה עוברים פה למקרה השני, אז אנחנו מגיעים פה לזה האדום, ואנחנו בודקים את הקייס השני, אנחנו אומרים, אם לצורך העניין, אז אותו הנעם שלנו שווה למעשה 2, אז תקפוץ לי לאותו הקוד שאמור להתבצע במקרה הזה, שאוקיי? אז אנחנו מורחים עוד פעם החץ הירוק, זה מה שלמעשה אמור להתבצע עוד הפעם, פרינט-אף ואז למעשה ברייק ומגיעים פה לאותו ה-Return. עכשיו במידה וזה לא מתקיים, אוקיי? אנחנו למעשה מגיעים פה לפשוט קפיצה
לקוד של הדיפולט עצמו, אז הנה זה לדבר הזה כאן, ועוד הפעם מגיעים פה לאותו הריטרן. אז אתם יכולים לראות גם פה את אותו הכינון. הדבר הזה סוויץ' וזה כמעט אותו סיפור. אז אנחנו נעבור תוך התכונה שלנו היום, שלמעשה תעזור לנו ללמוד לגבי איף מרובה. מה שזה למעשה אומר, נגיד אם נדבר פה על אותו התנאי הספציפי הזה, בין אם הוא יתקיים או לא יתקיים, אנחנו בכל מקרה נעבור ונבדוק את התנאי הבא. להבדיל מאותו האיף מקונן והסוויץ' שראינו קודם לכם. טיפול הלשונית של דיס-אסמבלי, ונראה את האסמבלי עצמו של הסיפור הזה, אז זה התנאי הראשון שלנו, שלמעשה אומר אם x שווה ל-3, אז אנחנו מתקים פה מהזיכרון את מה שנמצאנו ב-x, משווים אותו ל-3, ולמעשה עושים בדיוק הפוך מה שנראה לנו פה מבחינת הג'אמפ המותנה. אנחנו למעשה אומרים, במידה והם לא שווים, מה שאנחנו נעשה במקום להדפיס פה את אותו הפרינטף, נכון? מה אנחנו אמורים לעשות? להגיע להוראה הזאת, שזה התנאי הבא שלנו. אז הנה פה אותו ה-7F, זה באמת מגיע פה לתנאי הבא, ובסופו של דבר, התנאי הזה, אוקיי, זה בדיוק כמו המוד 2 שראינו מקודם, אוקיי, זה רק ל-3, אני לא הולך לחזור על זה, אנחנו מבינים את הרעיון. מה שכן, עוד הפעם אותו רעיון, מבחינת גם כן הקפיצה המותנית, אז אם לצורך העניין זה לא מתחלק ב-3 ללא שארית, מה שאנחנו עושים, במקום להדפיס פה 3, אנחנו למעשה נקפוץ פה ל-9C. 9C זה אותו ה-Return 0, אוקיי? ולמעשה מדלגים על זה ועוברים באמת לבא. שזאת הייתה התוכנית האחרונה שלנו להיום, לא פתחתי אותה ב-IDA, אלא כבר צילמתי את זה כאן, כי אני כבר למעשה רוצה להשוות במצב גרפי ב-IDA את מה שראינו קודם לכן, את ה-Nested If ו-Switch, לעומת באמת אותו ה-Multi-If, שעכשיו אנחנו למעשה מדברים עליו. אז בואו רגע נחזור פה לנסטד איף, מה שלמעשה קורה לנו כאן מבחינת הנראות. אז כאשר יש לנו למעשה תנאי, במידה והוא לא מתקיים, אז אנחנו למעשה מדלגים פה על כל התנאים. במידה והוא מתקיים, אנחנו עוברים למעשה לתנאי הבא. ועוד הפעם הדבר הזה חוזר חלילה. אז בקיצור, פה יש לנו את אותו הכינון, אוקיי? ואם אנחנו מסתכלים פה על אותו הסוויץ', גם כאן קורה בדיוק אותו הסיפור, אז יש לנו פה את אותו המקרה הראשון שלנו. במידה והוא למעשה כבר מקיים את התנאי, אנחנו למעשה מדלגים פה על כל המקרים האחרים, אבל אם הוא לא מקיים את התנאי, אנחנו למעשה ממשיכים פה עם אותם המקרים, ואותו הדבר גם כן תקף עבור כל מקרה ומקרה, כמו שציינו כאן. אז זה בדיוק אותו רעיון, אתם יכולים לראות איך הכינון עובד כאן ואיך הכינון עובד כאן. אבל כאשר אנחנו מסתכלים פה על אותו המולטי-איף הזה, אוקיי? פה אין לנו קשר בין אותם האיפים, אין פה את אותו הכינון שראינו קודם לכן, הדילוג היחיד שלמעשה זה מתבצע, זה רק באמת אם לצורך העניין התנאי לא מתקיים, אנחנו למעשה מדלגים פה על מה שכן היה אמור להתבצע, אוקיי? אז הנה אנחנו רואים, יש לנו פה את אותו התנאי. בסופו של דבר, אם אותו התנאי שאנחנו דרשנו פה בקוד שלנו למעשה מתקיים, היינו למעשה עושים את זה, אבל אם הוא לא מתקיים, אוקיי? אז אנחנו למעשה מדלגים פה מעל הדבר הזה ומגיעים פה למעשה לאיף הבא. בכל מקרה תשימו לב איך אנחנו רואים פה את החוסר הכינון שיש כאן. אנחנו בכל מקרה מגיעים פה לתנאי הבא, אוקיי? בין אם על ידי דילוג שאותו התנאי הקודם לא התקיים, ובין על ידי בקרת התוכנית שאותו התנאי כן מתקיים. זה באמת ההבדל פה בין אותם הדברים.